שלום, שלום, מרחבה וברוכים הבאים לדמוקרטי-טיווי, הערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. האורח שלי השבוע בשיחה אישית הוא חתן פרס ישראל למפעל חיים. לעולם המוזיקה הוא נחשף בעזרת אח שלו, יוסי, שגם אותו אתם מכירים. האורח שלי הוא ירושלמי, שלא ממש אוהב את מה שנהיה עם העיר הזו, והוא ממעט להגיע אליה. מאז ומתמיד הוא ידע שהוא רוצה להיות שחקן, אבל הוא גם העיד על עצמו שהוא עצלן ואין לו שאיפות גרנדיוזיות. מאז הוא הגיע לתרנגולים ולהרכב הקומי הכי מצליח בתולדות המדינה, הגשש החיוור, הערב איתי, בשיחה אישית, בכבוד מאוד גדול, גברי בעיניי. יחסית לבן אדם עצלן עשית הרבה בחיים, הייתי אומרת. לא, הרבה שנים, אבל לא עשיתי הרבה דברים. אני חושב, למשל, כמה הצגות עשה יוסי, ומה אני עשיתי? אני עשיתי גשש, 36 שנים, ותרנגולים, להקת הנחל. סרטים, קצת טלוויזיה. עשית תוכנית בישול, עם בישול, אפשר להגיד, מסע כזה, עם אהרוני. עשית, אי אפשר, או שיכול להיות שבעצם החותם שהגשש השאיר, הוא בעצם מרגיש שעשית הרבה. תראי, החותם של הגשש אין לו אח ורע, כי זה, אני לא יודע אם יש בעולם להקה אותה שלישייה, 36-7 שנים. זה, אני רוצה רגע להחזיר אותך שנייה, לילדות שלך. שנייה, בעצם, לדבר הזה שאתה אומר שתמיד ידעת שאתה הולך להיות שחקן. זאת אומרת, זה משהו שהיה לך ברור מאוד. ואני מניחה שבטח להורים היו כוונות אחרות מאשר שתהיה שחקן. תקשיבי, קודם כל את מדברת עם אחד שהוא בן זקונים ל... משפחה של 8 ילדים ואחות, ואני בין הסכונים. עכשיו, זה שרציתי להיות שחקן זה כל כך מתבקש, כי כל אלה שמעליי, אני הייתי מחזיק את הדפים לבדוק, הם היו אומרים לי תחזיק, לבדוק אם אנחנו יודעים בעל פה. אני חייתי את זה כל הזמן. זה לא שזה בא לי שאני אומר, אני אהיה שחקן. הוא היה מסגר, הוא היה טייח, ואני לא יודע מה, ואני שחקן. ההורים שלי בכלל, הם לא הבינו, הם לא מכירים מקצוע כזה. הם, כמו שאמרתי לך, הם יודעים טייח. הם יודעים מסגר, הם יודעים קצב. כמובן ירקן, כי אבא שלי היה לו חנות ירקות בשוק. ובכל זאת, אתה יודע, אני מניחה, לא צריכה להגיד לך, במשפחה מזרחית, אתה גם יודע, גם במשפחות ערביות, אבא אומר, אני זוכרת שאני באתי לאבא שלי ואמרתי לו, אבא, אני רוצה להיות שחקני. זה מה שהיה, זה היה הרצון שלי בהתחלה. אז אמר לי, תקשיבי לי טוב, לכי תלמדי באוניברסיטה, תביא תעודה, ואחר כך תעשי מה שאת רוצה עם התחביבים שלך. כי זה לא מקצוע. כאילו, מה זה? זה לא נחשב, בדיוק, זה לא נחשב מקצוע. היום זה כבר נחשב מקצוע, היום לא הולכים ללמוד בבית ספר, ויש בית צבי, אני לא יודע מה. אבל העניין הוא גם שזה... זה עצוב, כי יש כמה בתי ספר, אני יודע, יוצאים כל שנה 200-300 כאלה שסיימו, והם שחקנים, יש להם תעודה, אבל אין עבודה. וזה עצוב עוד יותר, הם מלצרים, מלצריות, אני לא יודע מה הם עושים. וחלקכם אומנים, וחלקכם רופאים, וחלקכם... יש משהו כאילו ב-DNA... לא, אבל בבסיס כולם רצו להיות שחקנים. באמת? בוודאי. עוד לא היה מישהו מכם שלא רצה להגיע לעולם הזה של האומנים? לא, אבל זה בא מהאח הגדול. האח הגדול שלי, תראי, לא אלאה אותך. יש לי עכשיו תוכנית שנקראת אלה הם בניי, שאני מופיע עם שני הבנים שלי, אורי ובועז. שבעצם אני מספר כאילו לילדים, כי שואלים אותי איך תסגיד לי, איך זה כל המשפחה. כולם שחקנים, כולם זמרים, כולם כותבים.
האמת היא שגם לי אין תשובה, אבל הייתי חולה קצת. אין לי תשובה. אני רק יודע שהאח הגדול, הגדול יעקב, הוא אבא של אהוד, והוא, אני מספר בתוכנית שאני עושה עם הבנים שלי, אני מספר, הם שואלים אותי איך התחיל כל הסיפור. אז אני מספר, וזה אחת התיאוריות שלי, זה שהוא למד בכיתה אחת עם נשיאנו החמישי, יצחק נבון. יצחק נבון. ויצחק נבון לקח את יעקב, הוא הלך לחוג דרמטי שהיה בירושלים, ושניהם הלכו לחוג דרמטי, ואני אומר, מספר ש... מאותו רגע משהו בבית שלנו, צריך אגב, היינו משפחה דתית, הלכנו לבית כנסת, היינו עם ברט, לא יודע, אבל שרנו יפה מאוד, אבל זה לא היה עניין, פתאום כשהוא בא יעקב, והלך לחוג דרמטי, והתחילו ללכת לקולנוע אדיסון, שכל יום חמישי היה שם הצגת תיאטרון. סדר. ויש גם דרך אגב סיפור נהדר, איך הוא היה מתפלח לתוך הקולנוע לראות את התיאטרון, את ההצגה. מסתבר שהיה הסכם, יש בירושלים, קיים עד היום, בית חינוך עברים. נכון. והיה הסכם עם אדיסון והתיאטרון שנותנים בשורה ראשונה איזה 10 מקומות לעברים לשבת ולשמוע את ההצגה. והם היו באים ושמים יד ככה אחד על השני, ונכנסים עברים לתוך התיאטרון. אז יעקב היה שם יד על האחרון, בתור עיוור, ככה הוא היה מתפלח. אתה יודע, זה... אבל בסוף אתה אומר, כולם הולכים לדרך, זה כאילו נראה כמו, כאילו שזו צוואה משפחתית, כולם הולכים בדרך של האומנות, כולם איכשהו מוצאים את עצמם במקום היום, הזה. אז היום אני מבין, אם אנחנו נלך על הבנים של, והיום כבר יש גם הנכדים. נכדים של, למשל נועם, זה הבן של מאיר, שמופיע פה ושם. ויש כמה כאלה, אז הם... רוצים להיות, כן, זמרים, שחקנים, אבל איך בא העניין הזה של לכתוב, נגיד, אורי כותב מילים ומנגינה, אהוד כותב מילים ומנגינה, יובל כותב פה ושם שירים, ומלחינים, משהו דפוק, משהו שם... דפוק במובן הטוב. כן, נכון. כי אתה יודע, אני מסתכלת עליך ואני אומרת, זה, אבל זה אומנות, זה הרבה נאמר על האומנות המחודשת של היום, ההתקנית, הפופית, אבל זה אומנות אחרת, זה אומנות עם הרבה מאוד הרגשה של גם אחריות וגם כובד. זאת אומרת, יש לה כובד גם למילים, גם למנגינה. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא בתור נצר למשפחת בנאי ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני אכתוב לצורך העניין, איזה יופי לי להתהלך ברחוב, תננה, ננה, ננה, ננה. זה לא יכול לעבוד ככה, זה לא יכול להיות ככה. זה לא, אבל האחריות היום היא כבדה יותר. היום כבר כשהבנים של בני בנים, אז הדרישות מהם הם יותר, אני חושב שזה, הם די מסכנים. באמת, כן, אני חושב, כי הנטל הוא כבד. הוא כבד. אני רוצה רגע שאני רקע את היחד שלך ושל הבן שלך, אורי. מדברים בכתבה שנעשתה לכאן 11 על ימים עברו בשכונת מחנה יהודה בירושלים. בוני. כמה משמעותי היה בית הכנסת בכל חיי הילדות שלך, בזיכרונות שלך? שי כופיר אמר, עם הזיכרון אין לי בעיה, הבעיה שאני שוכח. אבל לא, האמת היא שאני זוכר את התפילות של הסליחות שהיינו קמים בבוקר, ב3:30-4 בבוקר, והולכים לבית כנסת לסליחות. היה שמש בית כנסת שהיה עובר וצועק, אבל הילדים הם לא היו רוצים שהשמש יראו. כן. היה להם שיטות
היינו קשרים חבל על הרגל או על היד, מוציאים מהחלון, והיה עובר חבר שאותו השמה שהיה מהיר, והוא היה מושך בחבל. והיה מהיר. היינו קמים והולכים, לא רצינו שהשמה שהעיר אותנו. איזו התעללות, לקום כך. נורא. שיטות משלנו. אבל ההוואי הזה של בית הכנסת, תשמע, זה ההוואי שהיינו עושים ליל הסדר, אז באים כל המשפחה, באים מתל אביב, באים חולון. לא היה מקום לשבת. וכל הבית שלנו זה שני חדרים בשוק. אז היינו מביאים ספסלים מבית הכנסת. אני ואח שלי חיים. מה היה בה בירושלים של פעם? מה שאלת? לא הבנתי. אני אומרת, מה היה בה בירושלים של פעם? היה בה פשטות, היה בה צניעות, ולא היו פנאטים. היום, לצערי, הפכה להיות עיר פנאטית. ואני פחות ופחות אוהב אותה. יש לי געגועים לתקופה ההיא, אבל... אתה יודע, היה יותר פשטות, יותר עממיות. אהבנו ללכת לבית כנסת, היום אני לא אוהב בכלל ללכת לבית כנסת, כי הם אומרים לי, כל באישה ערבה וכל מיני, כל מיני דברים שאנחנו לא... ואנחנו בית דתי, זה לא שאף אחד לא ילמד אותי את התפילות, ואף אחד לא ילמד אותי את כל הדברים האלה. אבל לא היה לנו את ה... פנאטיות הזאת שיש היום. אתה יודע, כשאתה מסתכל על ירושלים, הרבה אנשים נזכרים בירושלים של פעם בערגה. זאת אומרת, בגעגוע. גם כשאני מדברת עם הרבה מאוד ירושלמים. והשאלה היא, מה קרה בתהליך הזה לעיר הזאת? זאת אומרת, איך העיר הזאת שהייתה לב ליבו הפועם גם של הארץ הזאת, ליבה הפועם של הארץ הזאת, גם של העולם. זאת אומרת, ירושלים מוזכרת לבני כל הדתות. איך העיר הזאת, מתי העיר הזאת, אם אתה אולי זוכר, הפכה להיות... כבר לא לב פועם, אלא הפנאטיות הזאת נכנסה. ששת הימים. מלחמת ששת הימים עשתה את הבלגן הגדול הזה. שפתאום העיר גדלה והתרחבה ובנו והלכו, ושכונות חדשות, ועיר חדשה, ונוספה העיר העתיקה. לא יודע, המלחמה הזאת עשתה בלגן שלם. לפי דעתי. אתה זוכר את ימי המלחמה האלה? בוודאי, אני הייתי מופיע עם הגשש ששת הימים. אני זוכר שבאתי ולקחתי את אימא שלי ואת אימא שלה להר הזיתים לראות קבר של הסבא. ומצאנו. אבל זה עולם אחר ודור אחר. אתה יודע, הזכרת את הגשש והיית מופיע בגשש בימי המלחמה. עם הגשש, אתם עד לרגע האחרון הייתם משהו אחר בנוף של בנוף הישראלי, של הקומדיה הישראלית, של הסאטירה הישראלית, של הסאבטקסט הישראלי. זאת אומרת, לא פחדתם משום דבר. לקחתם את הדבר הזה שאמרתם, אם אנחנו לא נוכל ככה לי זה נראה. אם אתה לא יכול לצחוק על משהו, אז פשוט אל תהיה כאן. אם אתה לא יכול להרשות לעצמך רגע שנייה לעשות את ה-comic relief, כמו שאומרים, הפאוזה הקומית הזאת, אז בשביל מה אנחנו פה, אם אנחנו לא יכולים גם לצחוק? וההומור הוא חלק מאוד גדול מהישראליות. בוודאי, תשמעי, קודם כל באמת... בלי הומור אין חיים. אבל אנחנו בגשש, היה לנו כלל שהסתבר שזה גם נכון. אני חושב שלכן גם אהבו אותנו, הקהל אהב אותנו. אנחנו אמרנו, אם זה נכון, זה מצחיק. וזה היה נכון, זאת אומרת, לקחנו אנשים, הזדהו עם המערכונים.
עשית פרודיה על השחקן כדורסל, על הטירוף של כל עם ישראל עם הכדורסל שהיה, עם המוסך שאתה נכנס ומכניסים לך את האלמנט, עם זה שאתה צריך להזמין תור לאינסטלטור, שאינסטלטור לא עושה ביקורי בית, כל מיני דברים, וזה היה נכון. זה היה נכון, אם זה נכון, זה מצחיק. אבל אם זה נכון, זה מצחיק, אני מסתכלת על הרבה מאוד דברים, אז אם אני לוקחת את מה שאתה אומר, אנחנו היום בטח אתה מודע לזה שאנחנו חיים בעידן של אמת סובייקטיבית. זאת אומרת, כל אחד רואה את הנכון מהזווית שלו. כן, אבל היום אל תקחי דוגמה ממה שקורה היום, כי מה שקורה היום במדינה זה בית משוגעים, זה טירוף אחד גדול. זה אלימות שאי אפשר להסביר. אי אפשר להסביר את האלימות הזאת שיש היום במדינה הזאת. וזה לא היה פעם. באמת, גבר, זה לא היה פעם? זה לא, כזה דבר לא היה. לא היה. ואני מסתכל מיום ליום זה הולך ומחמיר, ואני אומר צריך לעשות, צריך להגיד טיים אאוט, אם אפשר לעשות מדינה ולהגיד טיים אאוט, חבר'ה, שבו רגע, 5 דקות, נעשה סדר. כי אני ממש לא יודע, זה הולך ומחמיר, זה הולך ומחמיר. מה אתה חושב שקרה לנו? אני אגיד משהו, אבל זה ישר יפרשו את זה, אני לא רוצה. אבל אני חושב שהכיבוש משחית. ואני חושב שנהיינו עם כובש. ועם כובש הוא עם אכזר. ואני מסתכל, אני כל יום יש לנו את הבעיה הזאת. ואני אומר, זה לא ייעלם. זה לא ייעלם, חבר'ה. הם חושבים ש2.5-3 מיליון ערבים ייעלמו מפה. הם לא ייעלמו. להפך, הם הולכים ומתרבים, ועוד ילדים, ועוד, והם רוצים לחיות כמו שאנחנו רוצים לחיות. כמובן, אני לא יכול לפתור את הבעיה, אבל צריך לפתור את הבעיה. וכרגע הם עסוקים בדברים אחרים. אולי להכיר בבעיה. כי אמרת, התחלת את התשובה בזה שאמרת, אני אגיד משהו ובטח יפרשו את זה למקום אחר. אולי מכאן זה מתחיל, מחוסר היכולת להגיד שיש כיבוש. שיש... אף אחד לא מדבר על זה, תשימי לב, יש בחירות. כל שבועיים יש פה במדינה הזאת בחירות. מדברים על הכל, על הכל, על הכל. אבל על העיקרי לא מדברים. על זה שיש פה, שאנחנו שולטים על עוד עם. ולי יש דבר שאני משתמש בו המון. מה אם זה היה ההפך? אם אני הייתי, נגיד ערבי, אם אני הייתי עכשיו בשטחים, היו הישראלים היושבים בשקט, הם לא היו מתמרדים, הרי אנחנו אלופים במחתרות ובזה, היה לחקי והגנה ואצל. אבל זה טבעי, זה בכל עם יש את זה. שהעם רוצה חופש, העם רוצה להיות עצמאי. העם רוצה מדינה, העם רוצה המנון, העם רוצה דגל. איך אתה לא חושש להגיד את זה היום? אני עברתי הכל בחיים. אני בן אוטוטו 84. שתהיה בריא. ואני אומר, באמת עשיתי הכל. ונהניתי מכל רגע, מכל מה שעשיתי. ואין לי בעיה, אני לא רוצה לריב, אני לא רוצה לבוא ולצאת בשער ולבוא ולהגיד, אני לא, זה לא, זה גם לא התפקיד שלי, התפקיד שלי הוא בסך הכל לבדר. ואני מבדר, אני עושה את זה באהבה רבה. אבל אני תמיד אומר, אם זה היה ההפך, הרי היינו עושים יותר גרוע.
אין לי ספק שהיינו, כי אנחנו יותר מתוחכמים מהם. אבל צר לי. זה נראה כאילו שבמידה מסוימת זה מצער אותך. מאוד מצער אותי. לראות את המדינה. ודאי שזה מאוד, זה מאוד מצער אותי. כי בסך הכל אנחנו עשינו פה יופי, הקמנו יופי של מדינה, הקמנו, אני מרגיש, אבל אני מרגיש שאני חלק מזה שאני עשיתי משהו, כמו שכולם עשו משהו, ובנינו יופי של דבר. באים, אומרים, אני לא, לרגע לא חושב לרדת מהארץ, ויש לי הבטן שלי מלאה על כל מה שקורה, אבל לרגע לא, אני לא חושב, נגיד, אני אומר, אני יורד מהארץ, מה פתאום? ויש לנו, איך שאומרים, אחלה מדינה יש לנו, אבל עושים שטויות. להתראות. בוא נחזור רגע שנייה, אני רוצה לקחת אותך אחורה, ללהקת התרנגולים, השלאגר הגדול של שנות ה-60. בוא נראה קטע מ-1963, לפני מלחמת ששת הימים. במקום שעוד ערקנו, אך בא הזמן להסתלף. אז מפרדים ממך אנחנו, מלחיי אפרסק, ולבבנו מתרסק. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לפרח, ובול בבית פותחים בשיר. זה ימים, זה הנאיביות, זה שאני אומר לך. זה הייתה נאיביות, היינו עובדים עם נומי פולני, נומי פולני באמת, שתחיה כמה שיותר. היינו עובדים איזה 7-8 חודשים על תוכנית, על שירים, והשירים היו אחרים, השירים היו נאיביים, וכותבים סשה ארגוב וחיים חפר ונעמי לעבוד. זה הייתה תקופה מדהימה, באמת תקופה מדהימה. היינו אחרי צבא, זה כולנו בני 21-2. וכמה שהיינו מופיעים, לא היה טלוויזיה, היינו מופיעים, השיא של התרנגולים היה שעשינו פעם 46 הצגות בחודש. וואו. זה 3 פעמים בשבוע, 2 הצגות. וזה לשיר, וגם תנועות היו, וזה היה לא פשוט. אבל נהננו מכל רגע. ואז באנו וזה, ואז קם הגשש. אתה זוכר את המפגש הראשון של שלושתכם? אבל היינו ביחד, תראי, נלך אחורה, לחורה זה הצבא. ראינו פה את פולי, אני ראיתי את פולי. פולי אבל... ושייקה גר איתנו, כיוון שהוא בן קיבוץ. הוא לא, ההורים שלו, האמא שלו, הם, האבא מת בחוץ לארץ, במצרים. אבל הם עלו, והם עלו כל המשפחה, אז שמו אותו בקיבוץ, שכחתי את השם. שם על עין כרמל קרמל. הוא היה בן 3 כששמו אותו בקיבוץ, ואחר כך שהתגייס לצבא. בן 18 הוא בא לתל אביב, הוא היה בלהקת פיקוד מרכז, היה לו קול יפה. ואני מירושלים, והוא מעין כרמל. פולי גר בתל אביב, אז הוא היה בבית. אבל גרנו באיזה מלון ביפו של חיילים, וככה הכרתי את שייקה. וגרתי איתי בחדר, היה יורם גאון, וטוב אלפטר היה האקורדיוניסט שלנו. וואו, מטורף. זה כאילו כל הגוורדיה, נקרא לה הגוורדיה, כן. שהקימה את עולם התרבות הישראלי. בערך, כן. ואתה יודע, אני מסתכלת ואני אומרת, אבל הרגע הזה שבו אתם מחליטים הגשש החיוור, תקשמי, אז ידענו שלא יהיה עוד תוכנית של התרנגולים, כי כל אחד רצה ללכת למקום אחר.
ואז המנהל של התרנגולים, פשנל, א' דשא פשנל, לקח את שייקה פולי וגברי, ואמר, בואו נקים שלישייה. הכוונה בכלל הייתה להיות שלישיית זמר, כי באנו מלהקת זמר, של התרנגולים הייתה להקת זמר. ובדיוק הייתה באותה תקופה שלישיית גשר הירקות. כן. וגם זכו להצלחה. זה היה אריק איינשטיין ויורם גאון ובני אמדורסקי. אז התחלנו לאסוף שירים, ואז הוא אמר, אני רוצה ששייקה אופיר יביים אתכם. ואז שייקה אופיר, הרצנו אותו, הוא בא בדיוק, הוא היה בניו יורק. ובשבילנו שייקה אופיר היה... אבל מה, כל הזמן אני אומר, הטעות שעשינו ששייקה אופיר יביים, זה שדגדג לו גם להצחיק. להצחיק. ואז הוא עשה מעברים לשירים. היה שיר, נגיד, על דייגים, פרס דייג הרשת ביום סגרי, מטטטה, ואז הוא עשה שלושה דייגים תעבנים כאלה. תגיד, דייג, אוהב דגים? אומר לו, מה אוהב? דגים. דייג? אומר לו, אוהב? דגים? דייג. והתחיל העניין של, קראנו לזה מעברים, מעבר לשיר הדייג, מעבר לשיר על טבריה, היה עם האווירון דוד, אז זה מה שאני אומר, שהטעות שהוביל, ואז הקהל מאוד אהב את הקטעים האלה של ההצחקות. שרנו יפה, זה נכון. אבל הוא אהב יותר לצחוק. אנשים יותר אוהבים לצחוק מאשר... אבל אתה יודע, לא רק הצחקתם, אתם המצאתם מחדש את השפה העברית. ולא רק שהמצאתם מחדש את השפה העברית, אתם גם אתם צחקתם לא איתנו. אתם גם צחקתם עלינו כביכול. אבל צחקתם עלינו מאיתנו. אבל אתה מבין למה אני מתכוונת? אני מבין מה שאתה מתכוונת, אבל אני רוצה להגיד לך, כל הזמן באים ואומרים ששפה גששית. ואין כזה דבר. אני לא יושב בבית, ממציא שפה. אני שומע, אנשים מדברים. ויש אנשים שהתברכנו בהם, שהם שומעים. זה שייקה אופיר, שהוא שומע. איך הוא שמע? הוא עושה דבר קלאסי, שהוא שמע, מה הוא אמר לו? הוא אמר לו ככה וככה, וככה וככה, הוא אמר לו, כן, ככה וככה. העניין של ככה וככה, והוא עשה קטע שלם של ככה וככה. ואני חושב שזה פשוט הברקה. עכשיו, אנחנו לא יושבים ממציאים שפה, אנחנו שומעים אנשים. אומר, יש פה אחד, חבל שהוא איננו. יש פה אחד, חבל שהוא איננו. עושה אותך, אתה רואה ראי. זה משפט נהדר. עכשיו, זה לא שאני המצאתי את זה, אני שמעתי אותו אומר את זה, אבל אני אומר, אם אני אגיד את זה על במה, זה תופס יותר משקל. כי הקשבת. כי באמת הקשבתם, הקשבתם לסביבה שלכם. גם יוסי בנה היה לו את זה, גם דן בן אמוץ היה לו את זה. יש אנשים שהתברכו בעניין של לשמוע אנשים מדברים, וכמו שעשינו, סל לשלום המפתחות בפנים, כל אחד אומר את זה. נכון. אבל כשאתה אומר את זה וזה, זה יותר מצחיק. כשאתה חוזר על זה. כשאתה עולה לבמה עם שייקה בפעם הראשונה כששניכם לבד, כשפולי נפטר. כשעמדנו שנינו. כן. טוב, זה... לא הייתה עין יבשה באותו רגע. אתה... בקטע הזה. זה כאילו בטח מישהו קוטע לך איבר מהגוף, אני מניחה, אחרי כל כך הרבה שנים. לא, זה היה ממש לא צפוי. לא ידעת? לא ידעת? לא. ידעתי מאוחר. ולא ידעתי, כשידעתי מאוחר, לא ידעתי כמה זה קריטי. אמרו לי שגם הוא ידע, אני לא חושב שהוא ידע, כי אני הייתי איתו כל הזמן. הייתי איתו, שיחקנו באיזושהי הצגה בתיאטרון באר שבע, משהו. בסוף זה לא יצא, כי הוא מת.
אבל לא, זה היה לי שוק. זה... למה אתה הכי מתגעגע אליו? תשמעי, אנחנו היינו חברים. היינו חברים ביום-יום, היינו... מהצבא, תחשבי, מגיל 18, אנחנו ביחד חברים. אני תמיד אמרתי לאשתו ולילדים שלו, שלי יש הכי הרבה זמן פה לי, יותר מאשר לכם. כי הייתי יחד בצבא, ואחר זה היינו יחד בתרנגולים, והיינו ביחד בגשש, וכשהיה בגשש, היה לנו שבועיים חופש, נסענו לספרד, שנינו. היינו די מבלים ביחד. שייקה הוא היה טיפוס אחר. אבל קשה. זה היה כמו לאבד את יוסי? לא, זה אחרת. יוסי זה אחרת, יוסי זה אח. יוסי זה... זה אמא אמרה ליוסי, תשמור על גברי, כי אני הייתי בין הסכונים. עכשיו שנינו היינו בתל אביב. אז היינו, כן, אז היינו מדברים, כמעט כל יום היינו מדברים בטלפון. זה אחרת. מה יש בך מיוסי? לא הבנתי את השאלה. מה יש בך שהוא, שלקחת אותו מיוסי? הכל. מה לקחתי? אני כל... הוא בשבילי היה... האורים והתומים, הוא היה... אני... גם ההבדל בינינו לא כל כך גדול. אז היינו גם כזה, באותו ראש אפשר להגיד. גם כיוון שהיינו בתל אביב, אז השפה וההומור שלנו והחיים שלנו היו מאוד מאוד דומים. אבל אי אפשר להשוות, אבל יוסי הוא היה, אני מוכרח להגיד לך, תראי, אף אחד לא יודע, אבל יוסי, הוא לא גמר עממי. לא גמר עממי. בכיתה וב, אמרו, הילד הזה... היום אומרים, הילד דיסלקטי, היום ילד כזה, בודקים, עושים... הפרעות, קשב ריכוז. כן, קשב ריכוז וקשב פה וזה. שם אמרו, הילד, תקחו אותו לעבודה, הוא לא שווה שום דבר, חבל על הזמן שלך. ושלחו, וההורים שלי לא... המורה אמר, המנהל אמר, אז הילד, כן, טמבל, אני יודע מה. ואני חושב על זה, הבן אדם כתב 5 תוכניות לגשש, מתוך 10 שעשינו. רק 5 הוא כתב, הוא כתב ספרים, הוא כתב שירים, הוא כתב, אני לא יודע מה, כתוב תוכניות רדיו, מחזות, דברים. ובית ספר אמרו, תקח אותו, שילך ללמד מקצוע. תייח. אז היה לו הסקרנות שהייתה לו, וזה שהוא לא ויתר, וזה שהוא ידע מה הוא רוצה. האהבה שלו לתיאטרון וזה. אז הוא הדביק אותנו, אבל בעצם הוא גם נדבק מיעקב. גם אפילו יצחק היה שחקן, גם אברהם, אבל יצחק לימים שופט מחוזי. מישהו אמר, תראה לאן הוא ידרדר. ליצחק. נהיה שופט. אבל... הם נשארו... זה יעקב, ויוסי, וחיים, וגברי. כן. ואחר כך בא... עד כמה... נראה קטע קודם כל, של ההופעה שלך
שרצה משנת 2016 עם הבנים שלך, אורי ובועז, אלה הם בניי, בניי. בוא נראה. אצלי הלב תנייר העת קוריה כשאני כותב אליי. כאילו השרמנטיות תמיד הייתה אצלך. אתה גבר שרמנטי. גם באיך שאתה שר, גם באיך שאתה... נגיד, אני רואה את הבנים שלך יושבים, זה, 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 אבל אתה, יש לך... אני רואה את הישיבה שלך, שהיא כאילו... תראה, היום... זה, זה נכון? זאת, אני רוצה לשאול אותך, עד כמה אתה ביקורתי כלפי הילדים שלך, כלפי הבנים שלך, גם... אני די ביקורתי כלפי הילדים שלי, אבל אני מאוד נהנה גם מהם וגם מכל המעמד, וגם בסך הכל אני מאוד נהנה. בסך הכל. כי אני אומר, אני היום, אני עושה רק מה שכיף לי. ממש מה שבכיף שלי. מצלצלים, רוצים אותך לפה, רוצים אותך לזה. טוב, לא כל דבר. אבל זה אני בא, אני מושא, אני גם כן אמרתי, זה כבר איזה ככה. 5-6 שנים, אמרת מ-16? יותר מ... כן, 6 שנים. 6 שנים, כן, 6 שנים. כן. עכשיו, 2022. ובכיף הכל, זה נושאים 2, 3, 5 הצגות בחודש. אז אני גם נהנה מהחיים, גם... מביא פרנסה. שיהיה גם להם, גם לי. אני בסדר. מה העצה הכי טובה שנתת לילדים שלך? קודם כל, הם לא שאלו לעצתי, דרך אגב. באמת? יש להם את, את גברי בנה בבית והם לא שאלו לעצתך? או שהם לא, פשוט ישבו בשקט ולאב... מה אתה אומר? ו... יום אחד הוא בא אליי, בועז, שם לי אוזניות פה, והוא אומר, תשמע, אני שומע. ואז אני אומר לו, מי שר? אמר לי, אני... ומי כתב את השיר? אמר לי, אני. אני אומר, אתה כתבת את המילים? אומר, כן. אני מלווה המנגינה, אומר, אני. לא ידעתי בכלל שהוא כותב שירים. הוא היה בהולנד, הוא חזר מהולנד. הוא נותן לי לשמוע שיר. לא ידעתי בכלל, על בו, על אורי ידעתי, הוא תמיד היה עושה הצגות, הוא תמיד היה רוצה להופיע. אבל... אף אחד לא שאל אותי, לא ביקש בעצתי, זה נכון, זו האמת. אני יכול להבין את העניין. אבל אתה יכול להבין כן, שיש בטח. כאילו איזושהי... רגע, זה אבא. זה לא, זה לא סתם אבא. אבל הם די שומעים לי. זה, די... קונצ... זה אבא קונצנזוס. כן. זה לא אבא, תראי, אתה לא... יודע שהוא, כאילו חלק אוהבים, חלק לא אוהבים, לא חלק... אני לא קורליאונה. אני לא כזה של סנדק, אני לא יודע מה. אבל הם שואלים לדעתי, שואלים... או, מילה שלי זה מילה, כן. יש כבוד, יש רספקט. כן. בכל זאת, אבל... עברת דבר אחד או שניים. בדיוק. אז אמא שלי היה לה משפט, אולי את יודעת את זה יותר טוב ממני, הייתה אומרת, אסאל אל מוג'רב ואלה אל חכים. אסאל אל מוג'רב ואלה תסאל טביב. תשאל את בעל הניסיון, ולא את הרופא. אז זהו. אמא שלי תמיד אומרת את זה. ואני אומר להם... תשאל את בעל הניסיון. יש, יש היום מקום בתרבות הישראלית, בהומור הישראלי, לקונצנזוס, או שאין יותר קונצנזוס? אני
אני לא יודע מה זה קונצנזוס. אתה, הגשש. יש מישהו שלא אהב אתכם? היה, כן, נכון. תראה, הגשש באמת בזמנו, תמיד הייתי אומר, זה היו באים משוק מחנה יהודה הבסטונרים, והיו באים מפרופסורים מהאוניברסיטה, והיו באים מ-100 שערים, דתיים, חרדים, אהבו. למה? כי אין נשים. אז אמרו, הם באים להצגות, מותר לבוא להצגה של הגשש. אבל אבל אף פעם לא התנהגנו במצב כאילו שאנחנו קונצנזוס, אנחנו היינו מאוד צנועים. וחסר צניעות קצת גם למדינה וגם למנהיגים שלה. קצת צניעות. אתה מרגיש שאיבדנו את הצניעות? את הענווה? מאוד. מאוד איבדנו צניעות. איבדנו צניעות, איבדנו הליכות. לכן אמרתי, צריך פסק זמן. אם היה אפשר לעשות, לקחת פסק זמן ולהגיד, רגע, חבר'ה, רגע, חושבים, רגע. אבל אי אפשר, רצים, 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 מהר, מהר. אני מניחה שהרבה מאוד, אתה נפגש עם הרבה מאוד נבחרי ציבור, יצא לך להיפגש. אני בטוחה שהרבה רוצים גם להיפגש איתך. לנבחרי הציבור של השנים האחרונות, נגדיר את זה. אין לי שום קשר עם האנשים האלה. אין לי שום קשר עם הנבחרי ציבור. סמוטריצ'ים למיניהם, בוודאי שלא. בן גביר, כמובן שלא. פעם היו אומרים, היו אנשים, היה קדיש לוז. קדיש לוז היה יושב ראש הכנסת. הוא היה מקיבוץ דגניה, הוא היה איש ישר דרך, נעים הליכות. כל המשרה הזאת של יושב ראש הכנסת היה תפקיד של כבוד, ואנשים היו, לא היו מרימים עליו קול. היום אני רואה איך מדברים ליושב ראש הכנסת. בכלל גם מי זה יושב ראש הכנסת? ומי עכשיו רוצים שיהיה יושב ראש הכנסת? יש אחד שאמרו את שמו השבוע, היום שמעתי שרוצים שהוא יהיה יושב ראש הכנסת. לא מדבר. הייתי רוצה שיהיו אנשים אחרים. הייתי רוצה שקצת ייתנו יותר כבוד אחד לשני. לדבר יותר בכבוד. איזה... בשביל זה הבאת אותי. לא, הבאתי אותך, אתה יודע, קודם כל, אני תמיד שואלת את עצמי אם אני סתם נוסטלגית, אם אני סתם אומרת, אם אולי הזיכרון שלי, אני יודעת, בסך הכל בת, אני חצי משנות חייך, אני בת 41, ואני חצי. כבר מתחילה להגיד, אני זוכרת שהיה פה אחרת. זה לא היה בטונים האלה, זה לא היה ב... ואתה בשבילי זה הפעם של הטוב, זה הפעם של האחר, זה הפעם של הרעות ההדדית, של הצניעות, של הענווה, של של החיוך בזווית של העין, של ההומור הטוב, ההומור הנשכני גם. היכולת לצחוק גם על עצמנו על הדרך, וגם להעביר על עצמנו ביקורת. וזה היה פה. ואני מוצאת את עצמי בימים האחרונים, קוראת כל מיני ידיעות
של חדשות ומקריאה כל מיני דברים, ואני לא מאמינה שזאת ישראל של 2022. ואני חושבת שאני יושבת איתך כי אני רוצה לזכור שיש ישראל אחרת, שהייתה ישראל אחרת עד לא מזמן, והיא קיימת ועודנה, אנחנו פשוט אולי צריכים להעיר אותה. בשביל זה רציתי את הפסק זמן הזה. הדבר הזה, כשאני חושב על זה, אני פשוט מתחלחל, אני קורא לזה טיסות השוקולד. זה על אלה שטסים ואומר לה, תמכרי לשוקולד, מה אתה זה? הם רוצים שוקולד שם בדיוטי פרי. מכירה את זה? אני זוכר שנסעתי לחוץ לארץ, פעם ראשונה הייתי בתרנגולים, בן 21, ואימא שלי נתנה לי קופסה כזאת של חלבה מפח, והיא עשתה מרצפן. ואמרה, תיקח מרצפן, אני רוצה אבל שתביא לי מחוץ לארץ משהו בקופסה. היינו יותר פשוטים, היום, מה זה לנסוע לחוץ לארץ? כל אחד נוסע לחוץ לארץ, כל אחד חוזר מחוץ לארץ, כל אחד... פעם בשבילנו לנסוע לחוץ לארץ, נסעתי באונייה טורקית, מחלקה שלישית. איזה 8 בחדר היינו. אבל זאת הייתה חוויה בשבילי, שמה זה? מה אתה מאחל לילדים ולנכדים שלך? אני מאחל להם רק שיהיו בריאים, וגם אני מאחל להם שיאהבו את מה שהם עושים, ואני מאחל להם שמה שאני מאחל לעצמי, בריאות, ושיהיה להם טוב. מה עוד לא הספקת לעשות בחיים? האמת היא, זה אני יכול להגיד לך, כי בדיוק חשבתי על זה, ואין סיכוי שאני אספיק לעשות את זה. רציתי לדעת לשחות. לא, גברי. כן, ולא, אני לא יודע לשחות. אתה קלישה של ירושלמי. ושל ערבי. וחשבתי... למרות שהיום הרבה ערבים עומדים לשחות. וחשבתי שהגיע הזמן שאני אדע לשחות, אבל אין סיכוי שאני אדע, כי אני פוחת פחד מוות. מהמחשבה גם שאני... אני נכנס למים פה ושם, כזה. אבל לא, זה הייתי רוצה לדעת. לשחות? כן. בא לי. אני יודע את התנועות גם. את התנועות אתה יודע? כן. אבל אני חושבת שלא צריכה להיות בעיה. בסדר, גם אבא שלי לא יודע לשחות. אז הנה, את רואה, אנחנו משפחה טובה. אתה בחברה טובה. גברי בנאי, היה לי לעונג ולכבוד עצום שנפל בחלקי לנהל איתך את השיחה הזאת. נהניתי גם כן. אומנם קצת קר אצלכם. קריר כאן, נכון? אבל... בדרך כלל נשים, אבל... מה לא עושים בשבילה? גברי בנאי, תודה רבה. בכיף. לך, הגענו לסיום התוכנית. מדי שבוע אנחנו נמשיך לערך פה בשיחה אישית דמויות מגוונות מהחברה הישראלית. בינתיים, סלמת.